ארבעת האסים, אס יהלום, אס טילטן, אס לב ואס עלה. כולם היום עזרו לי בקסם. בואו נפרוס את החבילה, אתם רואים? חבילה רגילה לחלוטין, נכון? אוקיי, ברגע נכניס אותם, בואו נעשה אותם ככה בחבילה. אס הזה, אוקיי, שחור זה וזה וזה. אוקיי, איפה רגע שנייה. אנחנו נשים אותם למעלה, ניקח את ארבעת האסים. אתם רואים? מאחורי זה נמצאים כל האסים. אני צריך מהמתנדבת של מיקה? לא צריך. לא צריך מצטער מיקה. אני שם את האסים. אס ראשון כאן, אס שני כאן, ואס שלישי כאן. יותר פייר מזה הייתי מיקה? לא, נכון? אוי, אני רוצה אחרי זה. תראי, אס לב, אנחנו רוצים רק את ארבעת האסים. אז אנחנו נעשה משהו כזה, קפץ אס אחד. תראי עוד משהו. 5 לב, נעשה משהו כזה, וקפץ עוד אס. מלך יהלום. אס טילטן. וקפץ גם אס לב. זהו קסם ארבעת האסים. תודה רבה.